שבת בחאן יונס, אני פוגש את הבן שלי מלאכי, זה השבת בר מצווה שלי, ואני זוכה לברך אותו בתוך חאן יונס, בשמחה אלוהים, כאפרים ונשי, ואחריך אדוני ושמריך, יאיר אדוני פניו אליך וחונק עיסה, אדוני פניו אליך, נשם לך שלום. איזה זכות אדירה, זכינו להיות פה ביחד, ובעזרת השם נראה ניצחונות רבים. אמן!